טוב, אז באמת אין צורך להציג, אבל בעצם יש צורך להציג, כי את עידו סוסן לא הרבה מכירים, הוא כמעט לא התראיין, בעצם לא התראיינת אף פעם, נכון? זה הרעיון הראשון שאתה עושה. דיברת בכנס, אבל זה הרעיון הראשון שאתה... כן, מי שמכיר אותי, אני קצת בורח מעולם התקשורת ולא כל כך להיחשף. אחת הסיבות שהגעתי הנה היום זה באמת לשתף, בעיקר עם הקהל והיזמים, את האני מאמין שלי בעולם הסטארט-אפים, ואולי לעזור ולקדם אותם, לתת להם קצת ברק בעיניים ולהוכיח להם שכל אחד יכול. וזה אחת מהסיבות שהגעתי הנה היום. מנטור בגיל 27, כל הכבוד. אז עידו סוסן הפך בחודש ינואר האחרון למנצח. הוא זיהה הרבה לפני כולם, כבר עם השחרור שלו מהצבא, באמצע העשור הקודם, כי יום יבוא וכל האנטנות הסלולריות שעמוסות ממילא בסרטוני היוטיוב שאנחנו צופים בהם, והקבצים שאנחנו שולחים מהם, יסתמו ויהיה צורך לפתוח אותם. הוא טען אז כשהאנטנות ינועלו יום אחד על ידי תוכנה באופן מרוכז במקום אחד מרכזי ובעצם יופנו לכיוונים שונים בהתאם לעומס מצטבר על הרשת, אני לא טועה, נכון? עד עכשיו הכל בסדר. הטענה שלו לא התקבלה על ידי רבים, ובאמת בשנים האחרונות לקיומה אינטוסל לא זכתה להרבה מאוד אהדה, הצלחה, אבל בינואר האחרון סוסן הוכיח את החזון שלו, בינואר האחרון רכשה סיסקו את אינטוסל, סוסן היה שם באמת מההתחלה, תמורת 475 מיליון דולר, כמעט חצי מיליארד דולר. השותף שלו בחברה היה מנכ״ל רני ולינשטיין, יחד הם שמרו על נתח משמעותי בחברה ואפשרו בעצם, הנתח אפשר לשניהם לקבל יותר מ-160 מיליון דולר ביחד, 80 מיליון דולר לכל אחד, דבר שהפך את עידו לאחד מיזמי ההייטק המצליחים בישראל ב-20 שנה האחרונות. בעקבות המכירה סוסן יהפוך לאחד המהנדסים הבולטים בחטיבת מוצרי הסלולר של סיסקו. הוא צפוי לפתח את הדור הבא של הרשתות הסלולריות, בעצם יותקנו במאות מפעילות סלולריות עוד לפני שהם הגיעו לפלאפון ולמפעילות השונות. הנה חמש עובדות שלא ידעתם על עידו. אז הוא בן 27, הוא מעולם לא למד לתואר כלשהו, הוא מוסד להשכלה גבוהה. אני אוסיף גם שהיית מגיע לבית ספר, היו מביאים אותך לבית ספר והיית אומר למורים שלום, חוזר הביתה לקיבוץ. בוא נגיד שיש לי בעיה עם מסגרות. תראה את זה אחרת. סיסקו לתשומת לבכם. הכינוי שלו ביחידה שבה אושרת היה ילד, בגלל גילו הצעיר, לעומת כל השאר. לא סתם קראנו לו ילד הפלא בתוכניה, נכון? האמת שזה היה במקרה לגמרי, אבל קלענו. העסק הראשון שלו, או הסטארט-אפ הראשון שלו, היה ארגון של מסיבות שטח בשדות הקיבוץ לכל בני עמק הירדן. רוצה להרחיב? רק שעשית שיעורי בית טוב. אוקיי. הוא מכור לשוקולד, וזאת אחת הסיבות שהוא עזר לאחיו הגדול דודו, ועוד שותף לרכוש את הזכיינות של רשת מקס ברנר בישראל, אז זה לא רק סיסקו. ועידו הוא מונוגמיסט אמיתי, על אף גילו הצעיר הוא כבר 11 שנים עם אשתו, מהתיכון. לא עוד שנים רבות. זה מחיאות כפיים בשבילה, לא בשבילי. בדיוק, היא פה בקהל? לא, היא לא פה בקהל. לא נקים אותה עכשיו, לא נעשה את זה. טוב, אז החלטת להקים סטארט-אפ ישר אחרי הצבא. השתחררת, הלכת, בלי טיול, בלי לימודים, והקמת חברה. מאיפה האומץ הזה? טוב, אז קודם כל, אני לא בטוח שההגדרה האומץ היא ההגדרה הכי נכונה. אולי זה תמימות, או תמימות של צעירים. ואני חושב שתמימות זה אחת מהתכונות שיש בכל יזם. אנחנו לא לוקחים דברים מובן אליו, וזו הסיבה שאנחנו לוקחים דברים, משנים אותם ומנסים לעשות את הבלתי יאומן, או את הבלתי אפשרי. כמו שאמרתי, אני לא כל כך אוהב מסגרות, או אני לא כל כך מסתדר במסגרות, אז אם יש בסופו של דבר איזה מין מיילסטון שאתה עושה אחרי הצבא, אתה מסיים את הצבא, הולך לטיול בחו"ל, אחרי זה לימודים וכדומה, אני לא מקבל את זה בתור מובן מאליו, וזו הסיבה שגם החלטתי ללכת בדרך אחרת, כי ראיתי שהדרך הזאת היא יותר נכונה. ומפה נולד אינטיוסל, או נולדה אינטיוסל יותר נכון. דיברנו על לימודים, השכלה, אתה יודע, יש יזמים בעמק הסיליקון מאוד בולטים, כמו פיטר טיל או סטיב ג'ובס, זיכרונו לברכה, שאמרו שצריך לעזוב את הלימודים וללכת לעשות. אתה תומך בהשקפה שלהם, לימודים אקדמיים? טוב, קודם כל, קטונתי לעומת פיטר טיל וסטיב ג'ונס. תודה רבה על
על המחמאה שאתה שם אותי באותו קטגוריה. אני אכן מתחבר להרבה מהשקפת העולם שלהם לגבי הלימודים. זה לא שאני אומר שהאקדמיה היא לא טובה או לא מאמין בה, אלא אני מאמין שיש פערים מאוד מאוד גדולים בין האקדמיה לבין התעשייה. הפערים האלה, לפי דעתי, נובעים מכמה סיבות. הסיבה הראשונה זה הבדלי הדורות. שאבא שלי בתקופתו היה רוצה לדעת איך מייצרים מיקרופון, הוא היה הולך קונה ספר ולומד איך מייצרים, או לחילופין היה הולך עושה תואר איך מייצרים מיקרופונים, ואיזה רכיבים יש ואיך מרכיבים ומה עושים. בדור שלנו, שאנחנו רוצים ללמוד משהו, אנחנו הולכים פשוט לגוגל, אנחנו רושמים מה אנחנו רוצים, ואנחנו מקבלים בכל שפה, בכל דרך, עשרות מדריכים, ובנוסף, בדרך כלל גם יש סרטונים ביוטיוב שילד בן 13 יושב ומרכיב לך את המיקרופון ומסביר לך בדיוק מה הוא עושה. וזה הדרך שלנו היום ללמוד איך לעשות דברים. אני חושב שהאקדמיה קצת פספסה את איך להתאים את הדברים לתעשייה. אני יכול לשתף אתכם שהאנשים הטובים ביותר שהיו עובדים של אינטיוסל, ואני לא אחד מהם, הם אנשים בלי תארים. הם אנשים שבאים עם ניסיון, למדו את רוב הדברים מהאינטרנט, איך לתכנת, איך להשתמש בדאטאבייסים, איזה שיטות יש. ועד היום רוב החישלושים שאנחנו מפתחים בתוך סיסקו, הם לא מהאקדמיה, הם לא ממה ששומעים מסביב, אלא ממה שלומדים באינטרנט. האוניברסיטה של גוגל, משם יש לי תואר. אוקיי, בוא נעבור לאינטוסל. זאת אומרת, חברת סטארט-אפ שבאמת כמעט לא היו לה לקוחות, אני חושב, הלקוח הראשון שלה היה פלאפון, ופתאום הגעתם ל-AT&T. לקוח ענק, כמובן רשת הסלולר הגדולה בארצות הברית של באותה תקופה. איך מייצרים לקוח כל כך גדול, איך מגיעים ללקוח כל כך גדול בשלב כל כך מוקדם? אז ראשית, מייצרים ערך אמיתי ללקוח שעונה על בעיה מיידית ולא בעיה עתידית. זה הדבר הראשון שאני מאמין. הדבר השני, שהוא לא פחות חשוב, זה היישום של המוצר או היישום של הפתרון בתוך המערכת. כלומר, אתה יכול ליצור ערך מאוד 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 גדול ומאוד טוב, אבל אם ייקח לך ליישם אותו בתור סטארט-אפ שנתיים, שלוש, אצל כל לקוח, אתה כנראה תהיה בבעיות מאוד גדולות. בתוך חברות ענק, כמו בעולם התקשורת או בעולם הבנקאות, יש תהליכים מאוד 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 ארוכים, מייגים ומייסרים לכל דבר. ואתה חייב להיות מאוד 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 יצירתי בדרך שאתה מיישם אותם בשטח. אני יכול לתת דוגמה למשל של מה שהיה באינטוסל שהגענו ל-AT&T. אז הפתרון שלנו בסך הכל פתרון תוכנה, שרץ על גבי סרברים שהם סטנדרט on the shelf. ברגע שהצגנו להם את הפתרון, הם מאוד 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 אהבו, ואמרו, נהדר, אנחנו רוצים את זה. אם היינו הולכים בדרך הרגילה של AT&T, היינו צריכים לעבור במעבדות שלהם בערך בין שנה, שנה וחצי, ובנוסף, עד שהיינו מצליחים להכניס את הסרברים לתוך הרשת שלהם, רק להכניס אותם לרשת, לקבל כתובות IP, חשמל וכל החיבורים שצריך, אני מאמין שהיה לוקח לנו קרוב לעוד שנה. כלומר, שנתיים וחצי בכלל עד שהיינו יכולים לנסות להראות את הvalue ולשפר. עשינו ניתוח מאוד מאוד מעמיק, איך התהליך מכירה בעצם מתבצע בתוך AT&T ואיזה תהליכים עושים ומה אנחנו חייבים לפסוח עליו. אז למשל, בנושא של התקנת החומרה, היינו בסן פרנסיסקו ואמרנו לאותו מנהל פרויקט שאנחנו הגענו מישראל ואנחנו נמצאים פה עוד יומיים, ואי אפשר לעשות רק סייט סורווה בתוך המרכזייה של AT&T בשביל שנראה איזה חיבורים אנחנו צריכים לבוא על מנת שאנחנו, ביום שאנחנו נבוא, אנחנו נבוא עם החיבורים הרלוונטיים. עשה טובה. הסטאפ, נכון. תעשה לנו טובה. וברגע שהגענו כבר לסייט סורווה ולסטאפ עצמו, הגענו כבר עם הסרברים. המנהל מעבדה ישר אמר, מה זה? אי אפשר להכניס, יש לנו פרוססים, יש לנו תהליכים, יש לנו מלא מסמכים, יש לנו מלא גופים שצריכים להשאיר את זה. אז אמרנו לו, אין בעיה, אנחנו הגענו מישראל, שני ארגזים בגובה כזה עם סרברים, אנחנו לא יכולים להחזיר אותם לישראל, אנחנו נשאיר אותם אצלך במשרד עם קצת חוצפה ישראלית. כמו שהוא שמע, אנחנו נשאיר אותם אצלך במשרד עד שתארגנו את כל המסמכים. תוך שעה כבר היינו מותקנים בתוך הרשת, מחוברים, ואני מאמין שזה חסך לנו כמה חודשים טובים. היה לנו עוד איזה שלב מסוים שבעצם אמרנו להם, תביאו לנו את האתר הכי גרוע שיש לכם ברשת.
בשביל לפסוח על המעבדות. כלומר, אם אנחנו נזיק לאתר הזה, אנחנו גם נשפר אותו. כלומר, הוא הכי גרוע, הוא במלא הרוס, והם הסכימו. וברגע שהיינו בתוך הרשת, הפעלנו את המערכת על האתר הזה, הצלחנו לשפר אותו ולהפוך אותו לאחד מהטובים ביותר שיש ברשת, ומשם זה כבר היה כמו כדור שלג. אז זה לא רק לבוא עם פתרון יצירתי, אלא זה גם להיות מאוד מאוד יצירתיים ביישום שלו בתוך השטח ובקיצור של הסל סייקל, של תהליך המחירה. כן, מרתק. עכשיו, AT&T היום זה בטח רק לקוח אחד מבין המונים. אתה רואה מפעילות סולריות כל העולם, כל יום. איזה טרנדים אתה רואה שם? טוב, היו פה את השר ואת גיל שרון שדיברו על זה נרחבות, אז זה קצת סותר את עצמו. אבל העולם שלנו הוא, בעולם הסלולר, אנחנו, מה שהשר דיבר בעצם על שהנתוני הצריכת דאטה באמת יקפצו פי 8, אז אני מאמין שהם יהיו קצת יותר, אבל זה באמת מחקר של סיסקו. אז זה אומר שאנחנו נצטרך להוסיף, הרשתות סלולריות יצטרכו להוסיף תשתית שתומכת בהרבה הרבה יותר מידע, אבל גם להוזיל את הקוסט פר ביט, להוזיל את העלויות שלהם. למה? כי אנחנו משלמים פחות בתור הצרכנים. וזה קצת סותר את עצמו, כי אתה צריך לקנות עוד הרבה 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 חומרה לרשת ולהוסיף קפסיטי לרשת, ומצד שני אתה צריך גם להוזיל עלויות. אז אני מתאר לעצמי שיכנסו, ויש הרבה טכנולוגיות שעובדות ורצות עכשיו בשטח של small cell, שזה פתרונות של תשתיות קצה קטנים, לתוך מבנים ומחוצה לו, יהיה פתרונות של run וירטואליזציה, שזה בעצם להפוך את כל הרן בקלאוד לגבי תוכנה, יהיה פתרונות של SDN, שזה Software Defined Network, שזה גם לשנות את כל העולם מחומרה ותוכנה built-in לסטנדרט של חומרה ותוכנה שרצה על גבי זה, ועוד פתרונות לכדומה. לגבי הספקטרום וכדומה שהם דיברו פה, אז בהחלט יהיו צריכו לשחרר גם ספקטרום, ויהיו צריך גם להיות פתרונות של Unlicensed ספקטרום, כמו Wi-Fi או כמו פתרונות של תחומי תדר מאוד גבוהים. אני מאמין שכל זה ביחד ייתן את הפתרון של הקפסיטי שצריך, שנצטרך בעתיד הקרוב. עידו, נדבר על תשלומים סולאריים. שאלה מהיציע. תגיד, למרות שהבנתי בערך חצי מה שאמרת, יש לי איזו שאלה קטנה שלא קשורה כך לטכנולוגיה. תגיד, איך זה נראה בעובר ושב? הכסף, שאתה 400, לא יודע כמה קיבלת שם בדיוק, אבל מה רואים שם? רואים מספר, רואים מספר, ודבר ראשון שראיתי את המספר הזה, חשבתי, האם אני נגיד רוצה להוציא את כל המספר הזה במזומן? כמה מזוודות זה יהיה, והאם בכלל יש כמות כזאת של שטרות? אבל תגיד, וברצינות רגע, מה הדרייב שיש באמת ליזם כמוך, כל כך צעיר, כבר נגעת באברסט, לפחות מבחינה פיננסית, מה הדרייב באמת לעשות עוד ממה שאתה עושה? טוב, אז אני חושב שהדרייב שלנו מבחינת יזמים זה דווקא לא האקזיט או הפיננס, זה הדובדבן שבקצפת, אלא זה האתגרים. זה לשפר את חוויית החיים שלנו. אני מאמין שאנחנו זמניים בעולם הזה, אני ממש לא באדם רוחני. ואנחנו נותנים לנו הרבה כוח ביד בשביל לעשות דברים טובים. ואני חושב שנתנו לי פה הרבה מאוד כוח ביד לעשות לדברים טובים. בגלל זה אני נמצא פה, אני מנסה לעזור לקדם את התעשייה, אני מנסה לעזור ליזמים ללא כל תמורה. כמובן גם בתוך סיסקו אנחנו מנסים לעשות שינויים מאוד מאוד גדולים בשביל ליצור פה עוד מקומות עבודה וליצור פה בעצם מערכת ואקוסיסטם חברות גדולות. יש עוד הרבה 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 אתגרים שאני מאמין בהם. אף פעם לא הניע אותי כסף, וזה לא, גם המלצתי בתור סטארט-אפים, אל תבנו חברה רק בשביל האקזיט. תבנו חברה, ואל תבנו חברה גם שהיא נתמכת או מתבססת רק על השקעות של VCs וכדומה. תבנו חברה שהיא צריכה להיות רווחית לטווח ארוך, שתהיה הכי מהר והכי כדאית מבחינת ההכנסות ומבחינת הרווח שלה. גולן, אתה שכחת לשאול, אתה יודע, אומרים בקיבוץ, כל אחד נותן כפי יכולתו. אז מה אומרים חברי הקיבוץ? טוב, אז הקיבוץ כבר לפי יכול טוב, נותן לפי. יש תקציב, כל אחד מקבל מה שיש. הקיבוץ לצערי הוא כבר לא הקיבוץ של פעם, כמו שנולדתי, אז זה כבר אין תקציבים ואין חלוקה וכל אחד הוא לעצמו. אבל כן, אתה מנסה לעזור בקיבוץ כמה שאפשר. וזה הסיטואציה. תורנויות. תורנויות, כן. בין היתר.
בכל זאת, סיסקו זאת החברה שרכשה אתכם, אתה יודע, אנחנו מסתכלים על הרכישות העבר של סיסקו בישראל, חלקם מוצלחות, חלקם פחות מוצלחות, סיסקו עוד עכשיו הסתיינה למחצה בבליעת חברות, איך החוויה איתכם? אני חייב לציין שבתהליך המחירה, הדבר שהכי חששתי ממנו זה המסגרת של סיסקו, לעבוד בתור קורפורט. ואני חייב לציין, וזה אומר לזכות סיסקו והמנהלים והעובדים שם, שזה פשוט משפחה אחת גדולה, זה חוויה מדהימה לעבוד שם בתוך המכונה הזאת שמייצרת מיליארד דולר כל שבוע. וזה הכל מתחיל ונגמר באנשים שיש שם. בכל דבר אני מאמין שהכל מתחיל ונגמר באנשים. אבל ספר על תהליך הקליטה, מה עבר לכם ומה אתם עושים? בתהליך הקליטה, אז אני אתחיל מהדבר הכי חשוב, שזה העובדים. כל העובדים עברו, כל העובדים מרוצים, אני בודק את זה ברמה האישית, ברמה החודשית. והעובדים מאוד מרוצים. לגבי איך שאינטיוסל מתנהלת היום בתור סיסקו, אנחנו מתנהלים בתור ביזנס יוניט נפרד, מתחת חטיבת המובייל העולמית. כלומר, רני ולינגשטיין, שהוא היה המנכ״ל והשותף שלי באינטיוסל, הוא עדיין מנהל של חטיבת הביזנס יוניט שנקראת סון. היום נותנים, אנחנו אחת מהחטיבות המובילות ביותר במוביליטי של כל סיסקו. היעדים שהציבו לנו והתוצאות שלנו, אנחנו מצליחים להגיע לעשרות אחוזים יותר מבחינת היעדים של ההכנסות שלנו. וזו הסיבה שאנחנו מקבלים הרבה מאוד תקנים והרבה מאוד תמיכה. והמטרה הכי גדולה שלנו, אחת מהמטרות, חוץ מבפן האישי שהיה למכור את אינטיוסל, זה באמת ליצור ולבנות בתוך ישראל מרכז פיתוח ומרכז חדשנות בתוך המכונה הגדולה הזאת שנקראת סיסקו, לדור החדש. אם זה דיברנו היום, אני מוביל את הדור של הסמול סל, יש עוד דורות שהולכים שהרן וירטואליזציה שיכנסו וכדומה. כמה זמן אתה מחויב לסיסקו? אני מחויב עוד שנתיים. אז עוד שנתיים אתה מקים סטארט-אפ. אני לא חושב על זה, אני הכי כנה בעולם, עוברים לי מלא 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 רעיונות בראש, והאדרנלין, חסר לי מאוד האדרנלין של לקחת את הרעיון וליצור אותו בשטח, אבל אני לא חושב על זה עכשיו כי זה לא רלוונטי. עכשיו יש לי את הסטארט-אפ של החיים. הסטארט-אפ של החיים שלי זה ילד בן 3 חודשים, שאני חייב ש... חייב להיות כנה איתכם, הרבה יותר קל להקים חברה, למכור אותה לסיסקו ב-475 מיליון דולר מאשר לגדל ילד, ואני בטוח שכולכם פה בקהל עשיתם את זה, אז רק זה אומר שאתם גם מסוגלים להקים חברה, למכור בהרבה, וגם אם לא, אז להקים חברה שתהיה טובה מאוד. לסיכום, יושבים פה הרבה מאוד יזמים בקהל שרוצים ללמוד ממך משהו אחד, מה היית מציע להם? אחד, זה כמו שציינת, יש פה בעצם איזה ביצה ותרנגולת בעולם הזה. אני נפגש, לשמחתי, ברמה השבועית, אני נחשף להמון המון המון סטארט-אפים. כל שבוע בערך אני פוגש בין סטארט-אפ אחד לשניים, תלוי אם אני בארץ ותלוי כמה זמן. החבר'ה הישראלים, היזמים הישראלים, הם מדהימים. הם באים עם פתרונות, רעיונות, יוצאים מן הכלל, זה ממש תענוג לשבת עם כל אחד ואחד מהם. ואז, אחרי שהם באים עם פתרון, אז אנחנו מתחילים לשוב ביחד, אוקיי, אבל על איזה בעיה זה עונה? ופה מתחילה הבעיה. אני מעדיף את המודל ההפוך. אני מעדיף את המודל של בוא נלך, נשמע את הבעיות, נבוא עם פתרונות, זה ישרת אותנו ברמה המיידית. כלומר, אם אני שומע מחברת פלאפון על בעיה כלשהי ואני יודע לתת לה פתרון והבעיה הזאת מיידית, אני מקבל פה win-win situation. אחד, אני מקבל פלטפורמה שאפשר להיכנס לתוך הרשת וליישם אותה. שתיים, אני אקבל לקוח מהיר. שלוש, אני אקבל ולידציה שהמוצר שלי באמת יוצר פתרון במיידי, וכל הרשתות הסלולרית בעולם הם אותם, קיוויתי שלא ירימו לנו את השלט הזה, אבל בסדר. כל הרשתות בעולם הם פחות או יותר אותו דבר. אז לסיכום, אני מאוד מאוד מאמין במודל של לבוא מהצורך ואז למצוא את הפתרון המיידי עם אסטרטגיה עתידית. יש חברות שמוריד בפניהם את הכובע, כמו פלאפון, כמו סלקום, כמו בנק לאומי, שממש פותחות את הדלתות ונותנות את ההזדמנות. עידו סוסן, תודה רבה. תודה רבה, חבר'ה. המון בהצלחה בסיסקו.